الأخوان؟ منور ولوتيرينا لوتيريا نكون مفيدين أبا 52 שלי? לא נגע. לא גבוה, נו. תונה. זה פשוט נגעתי בכדור, לא עשיתי בוסט אפילו. וואו. מה, הוא עבר אותנו. איך הוא עבר אותנו? אין, ראיתים, זהו, what to save, אה? אין בעיה. שלי, שלי, שלי. הם חשים מהכדורים. לא. שלי? אוי, לא טוב. לא מאמין. די! לא שפזים אותי! תראה, הוא פיץ מעליי! נו, אי אפשר. רק אני חוזר, יאללה. איך הוא פיץ מעליי? בן צונה עושה לי וואט אטייב. שרמוטה. אבל נזדוננו תומיון, אבל נשלח להם מלא וואטה טייפ, גם נזדונות. מה זה, אנחנו תוקפים לפה? הנה, הנה, זה אחד. יאללה, יאללה, זו זו. עזוב שלי, עזרת השם. סממה. זה גול. מגבנים אותי. זה גול. איזה איכות. טוב מאוד. ככה ככה זה היה גול. היי, מה זה היי? עומר, בוא נחזור. יאללה. בן זונה מקפיץ. כן. נחפים גול. כן, טוב מאוד. וואטה סייב, היה בלי זונות. שום זו סייב. שמים להם 90-0. שומע? 90. 93. 93. מה זה אייג'ס? מה זה אייג'ס? תהיה בן זונה. פאק יו יא. וואו.
אתה רואה את זה? אתה רואה את זה? לא, תחכי עם הפקיר. תראו אותי באותו, תראו אותי באותו, אתה מת. עובר. רגע, אמא. מה אתה עושה? מה אמא? לא שגע אותי, לחץ. לחץ, בבקשה לא שגע אותי. אני לא אוהב את הלחץ הזה. עומר, אני והוא לא משחקים. אני רואה, אני רואה, אני רואה. בבקשה. לא! בבקשה, עומר. לא! ירד טמבל, אני! לא, איזה טמבל! וואי, חייבים לצאת להם עוד גול, לצאת להם עוד הסייב. אין לי בוסט, אין. הנה גול. בבקשה, הנה גול. בבקשה. כן, וואט! הסייב! איך עושים בוא נסייב, רגע? שמאלה ולמטה, שמאלה ולמטה! לא! פאק יו, נראה! 4-0 עומר! עומר 4-0! פאק יו, יאל. תכף רוצים פאק יו. יו, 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 עומר חייבים לנצח במשחק הזה, זה משחק שאין דברים כאלה. עומר עושה גול. עומר! מה, מה? קפצתי! החמיץ. גדול. לא. שלי? גדול! כן? לא! וואט איזה! שדי סייבל! אמא לא אומר את זה בפה! אמא לא! עומר הם מתים עומר! וואי וואי הם בשקט! הם בשקט! אייל. עובר לא! לא עובר לא! תראה מה עשית! לא עובר לא! יש! לא! וואט א סייב! וואט א סייב! תראה לי לכם הכתוב! אל תיגע! נוף! עובר אל תעביר את הגן! תראו אותו עוד שעתיים! יו, חייבתי אותך מקודם! עושה עוד גול, עושה. איי, תגידו מה תעשה, יא בן זונה, תראה את גומר, אני מולה, יא בן זונה.